כולנו זוכרים את הקמפיין לגיוס שותפים ואיסוף תרומות להקמת בית גלעד. כולנו התגייסנו למען המטרה החשובה. כולנו התרגשנו מכל תרומה ומכל הבעת שותפות ואהבה. אנחנו רוצים להגיד קודם כל תודה לכם, אנשי שילה, ולנוער היקר על ההשקעה בקמפיין, גם בתרומות עצמן וגם בפנייה למעגלים שלכם. נבקש בנוסף להוקיר תודה לשותפים יקרים, אשר בזכות תרומתם נוכל לצאת לדרך ולהתחיל את הבנייה. תודה מיוחדת לדוד רובין ולקרן שילה לידי ישראל על התמיכה, הייעוץ וההכוונה ועל התרומה הנדיבה לטובת הקמת בית גלעד. אנחנו מזמינות את יעקב ניצן, אבא של גלעד, יחד עם חווה קליינמן מנהלת הקהילה, להעניק שי סמלי תוצרת אנשי שילה לנציגי התורמים הנמצאים כאן, ידידי שילה והמשפחה, ולתורמים שאינם נמצאים כאן. אנו שולחים מכאן ברכת תודה מעומק הלב על השותפות והחיבור. We would like to invite Yaakov Nitzan, Gilad's father, along with Chava Kleinman, Community Services Director, to present a small gift made in Shiloh to some of our donors that are here today with us. רק להגיד קודם כל תודה רבה לכולם, באמת זה מרגש, אני לא יכול להתאפק, אני בדרך כלל לא מדבר בממות כמו שאתם יודעים, אבל תודה רבה באמת לכל מי שנמצא פה. אז באמת ברוך השם יש לנו כל כך הרבה תורמים ושותפים לפרויקט הזה, ובכלל תורמים ושותפים לבנייה של קהילת שילה. רק מעט יכולים להיות איתנו פה היום, ונשמח לקרוא רק לאנשים שבאמת הפכו גם להיות חברים שלנו, של משפחת ניצן, וכמו שאמרתי, של שילה בכלל. אז נשמח להזמין את משפחת שפירו ומשפחת מסטל, בשם רובי קפיטל ומשפחת רובינשטיין שנמצאים פה. אז נשמח להזמין את אנדי ואת גרשון להעניק לכם שי קטן. גרשון? נשמח בנוסף להזמין את דוקטור מקס קליינמן לקבלת שי ולהגיד לך תודה על השותפות בפרויקט הזה ובתמיכה של עוד פרויקטים בקהילת שילה. For Shiloh, for this project and in general. זכינו לחיבור משמעותי ומחבק עם כבוד נשיא המדינה ואשתו, אך לצערנו הם לא הצליחו להגיע לטקס החשוב. במקום זאת קיבלנו ממר יצחק והגברת מיכל הרצוג ברכה מצולמת.